טבלה מעניינת שנראה לגבי הקורונה, הכנה למשיח. כמובן שהדברים האלה מתאימים לסרטון שמופיע בחגבי הסלע, והמעניין הוא מה שהרב דוב קוק אומר, שהרעיון הזה נמצא בפסוק משפוט ירים אביון, משיח יגיע בקרוב. ידוע, זה בעצם החתם סופר לפני 190 שנה, כבר אמר שהשפוט, תפשין פא', תפשין פא' כמובן, מרמז התקופה שלנו. כל הדברים מעניינים מאוד שכדאי לשמוע מה שהרב המקובל דוב קוק אומר, ותראו שהרבה דברים שהוא מזכיר שם מתאימים למה שמצאנו בקודם בתורה. בעצם מה שאתם רואים פה זה חלק, זה טבלה אחת ביוטיוב שעשינו, שנקרא הכנה למשיח, קורונה הכנה למשיח, בקודם בתורה. תוכלו לראות, אם תשימו את המילים, הכנה למשיח בקודם בתורה, קורונה, אז תראו יוטיוב שלהם עם הרבה דברים. בכל זאת, לקחנו את חלק אחד מהטבלה, בגלל שזה עיקר הכנה למשיח, הפגישה הכי טובה עם קורונה, והמעניין ביותר, שזה בעצם המתנה הכי חשוב למשיח, כפי שרמה אומר, אין ישראל נגנים עליו בתשובה, כבר הבטיח התורה שיחזרו בתשובה, אני יודע בגלל מה, בכל זאת, השובה מופיעה פה, חצה את הכל, בכל זאת, סוד חשוב, משמעותי, שזה מתקוד, הקודים בתורה זה כמובן ידוע על פי הקבלה, או מה שקודברו, בחיי כבר השתמש בזה, הרוקח על התורה, בולפיה, כל המביאים, זה אחד היסודות, והסודות שבתורה, לימוד סוד, קשור, לימוד סוד מופיע גם, קשור כמובן בנושא הזה, בכל זאת, המעניין ביותר, שהפסוך בדיוק שהרב המקובל דוב קוק מביא זה הבדלה מנעמים, שהמטרה של קורונה שהרבה בידוד יש בזה להבדיל אותו למנעמים, זה היסוד של עם ישראל לחשיבות, ממילא טבלה מאוד משמעותית וכמובן אקטואלית לימים האלה.